למה לפתוח? תפתוח בבקשה שלך. אוקיי, תן לי. מה זה, זה לזרוק דברים פנימה כאלה? לא, זה, זה, זה לימון ושמן, אבל אז אתה עושה את זה פנימה. שופך לימון מהפורט. תמצא, אתה עושה את קבל את ההפרש. אוקיי, זיו, קדימה. לך על זה. יש. וירה. וירה. עם חיוך, עם חיוך, עם חיוך. ארבע סיבובים. ארבע. ארבע. אם אתה רוצה יותר קטן, חמש. רגע, רגע, אני... אחד. שתיים. שלוש. ארבע. יש? מה זה, יש מיץ עגבניות? שנייה, אחי, תבוא תראה. אנחנו עושים עוד סיבוב. אתה רוצה את הקטן? עוד סיבוב. עוד שניים אפילו. סלט. אנחנו לא כלומר מרבבים ככה. מספיק. מספיק. סלט. סלט. עכשיו תלך יוצא הבצל. כך. איזה חמוד. כן, משה, יש לנו מה לעשות סלט, שירון לא יבוא לנו. בואו, אתה האמת זיו? יצא קצת... עכשיו אני דורש לכם שעה פחות, בגלל ההגיעות. בצל, אני חייב לעשות בצל, אבל בצל אתה מרביץ חודשי. אבל למה בצל לא בצל לא יוררת אותו? מה עשית לו? כן, למה קיצצת אותו? למה קיצצת אותו ככה? כי זה הרבה בצל בשביל מה צלט. יש עוד דברים, עוד איזה מה. הוא ייתן לך כרוב, הוא יביא לך הכל. הכל זה עושה, אחי. במקום לחתוך בצל ככה. כרוב, אז עכשיו אני מצאת הרוק כל יום, תחתוך לנו. מה הכי טוב זה, אתה גם שם פה פטרוזיליה, זה בכלל פצצה. פה אתה יכול להרביץ חופשי, קצת מהפצצת שני, להרביץ חופשי. עוד עוד, יוצא קטן. עוד עוד, אפילו. לא צריך אחי, עוד עוד קצת קטן נעשה. דיברתם לצד השני. סלח לך, נשא אחד. יש לו פה פצצה.